ערב טוב לכם, איך יודעים שהקורונה דועכת? חזרנו ללוח השידורים הרגיל שלנו. עכשיו לא מנצחים ביחד, אתם רואים מה כתוב? ריקלין פשוט. ערב טוב לנירה שניידרמן. שלום, לונג טיים. לונג טיים. תראי מה זה, את האורחת הראשונה. ובאתי לירושלים. לירושלים, עיר הקודש. עיר הקודש. אחרי זה את נוסעת לכותל. אחר כך אני נוסעת לכותל. אם אני כבר פה, אם אני כבר פה. ברור, נפתח. תגידי, נירה, את קצת כעסת במהלך הקורונה. קצת. שהיה... קצת, אתה עושה לי הנחה, אתה אומר. אני, את יודעת, את האורחת שלי, אני משתדל להתנהג יפה לאורחים שלי. תקשיב. קשה להוציא אותי מגדרי. לא, לא באמת, אני יוצאת מגדרי. בואי לא נגזים לצד השני, בסדר. כל אופן לוי ים, אז אני אראה. כן, בוא נגיד כך. התנהלות הקורונה מתחלקת לשתיים. ההתנהלות הבריאותית, שכנראה הייתה בסדר, קטונתי מלהעביר ביקורות, ואם היו לי, אז היו לי על אלה שישבו באולפנים והפחידו אותנו, אבל תודה להן, אנחנו פה, אז סבבה. ההתנהלות הכלכלית, כעצמאית, כשכירה בעלת שליטה, בעסק שלי שעד עצם, ויש לנו אייטם על זה מאוחר יותר בתוכנית, שעד עצם היום הזה, חודשיים וחצי לתוך המשבר, לא קיבלה שקל מהמדינה. זה בגלל ביבי או פקידי האוצר משחקים? תמיד זה ביבי. אתה נותן את הקרדיט על הבריאות לביבי? כן. יופי, אז תיתן לו גם את החוסר קרדיט על ההתנהלות הכלכלית, מה לעשות? יחסו על היד מחר, בסוף יש רק אחד... את צריכה להגיד את דעתך, זה בדיוק, את צודקת. אני אגיד לך יותר מזה, כשהוא אמר, תראו מה לעשות, יש בירוקרטיה וזה לא מסתדר. מה זאת אומרת? מי אחראי על הבירוקרטיה הזאת? אתה! כאילו, אני לא מבינה, הפקידים מנהלים אותך ביבי. שמחה רוטמן מסתכל לעוד מעט חוטף שבת. שמחה, לא לחטוף את כיף לב. מותר לפעמים קצת... כן, אני זה שאף פעם לא מבקר את ביבי, הרי... למה יורדים עליי פה בתוכנית? זה כל כך פוגע בי. מוסי, שימי בבקשה את הציוץ הראשון, נתחיל קצת להיכנס לשגרה. ובחרנו את הציוד של קלמן ליבסקינד, שאנחנו רואים אותו באופק, או אנחנו רואים אותו עכשיו יותר טוב. נירה, את יכולה לקרוא? לאסתן חיות מותר, ישבה בדיון תיקים של חברות שבעלה מייצג, היא קיבלה להתמחות בלשכתה את בת החבר שלה, היא קידמה את העוזרת שלה לשעבר, לשופטת, היא הפנתה בעלי דין לגישור אצל חברה שלה. קבלו את אוסף ניגודי העניינים השלם של נשיאת בית המשפט העליון, לקרוא ולא להאמין. ערב טוב לפרופסור טליה איינורן. תגידי... טוב. תסבירי לי, אני באמת למדתי רק שנה משפטים, ארכיאולוג במקצועי. אני קורא את זה, אני בהלם. מה זה? תראה, אתה גם יכול לקחת את זה לבגץ האחרון. יושבים בדיון על הרכב הוועדה למניעת, למינוי שופטים, סליחה. ואיך יושבים שם אותם אנשים ברשות הנשיאה, שישבו אחר כך בוועדה, הם אמורים לפסול את עצמם בכל הנושא לוועדה למינוי שופטים, ובמקום זה הם עושים מייקרו-מנג'מנט ממש, איזה ועדות תינתן על האופוזיציה, וכמובן ממציאים אפילו נוהג, שכנראה לא קיים, שחייבים בוועדה למינוי שופטים שיהיה נציג לאופוזיציה, שזה כמובן נוח משום מה לבית המשפט העליון, לבגץ. טוב, כנראה מה ש... חל על כל אדם אחר, על נבחרי ציבור וכן הלאה, למרבה הצער, לא חל כשמגיעים... את לו. חברה באקדמיה הבינלאומי למשפט השוואתי, כן. נכון? לא הרבה יודעים על התואר המעניין והמפוצץ הזה, שאין לי אגב מושג מה הוא אומר. אבל אני מקריא את זה, כי אני צריך לראות... אני בכל אופן אומר על זה מילה. כן, לא, אם... לא יבינו, תאמיני לי... רק משפט אחד יבינו. אני רוצה לשאול אותך, תגידי וגם תסבירי לי, כן. אם ראית... מערכת משפט שמתנהלת כמו בית המשפט העליון שלנו. כמו הליכי הבגץ שלנו, אין לזה אח ורע בשום דמוקרטיה מערבית. ולמה כוונתי, באף מדינה אחרת אתה לא מגיע לבית המשפט העליון, או לבית משפט לחוקה, כערכאה ראשונה ואחרונה, בלי הליך דיוני שמברר את העובדות. וכמעט תמיד יש היבט גם עובדתי לכל דבר. למשל, שאלה אם יש נוהג או אין נוהג. צריך לברר דברים כאלה על העובדות. היבה יזבק. היה צריך, אילו היה הליך דיוני, היו מעלים אותה על דיכון העדים ועושים לה חקירה נגדית. ומבררים מה הן העמדות שלה. ככה בית המשפט אומר. אני רוצה לשאול אותך שאלה אתית. שהוא לא בתחום, תכף אני בא אליך. אני מדבר איתה על חיות, בסדר? אני רוצה לשאול אותך שאלה אתית. האם לתקשורת הישראלית יש חובה? חוקית או אתית או מוסרית או ערכית או ממשהו, את צוחקת, כי את יודעת, קלמן ליבסקינד הביא סיפור גדול, תכף נדבר על איילה חסון, שכמובן זה פצצת אטום, אבל גם קלמן מביא בדרכו הצנועה והידועה עובדות, הוא מראה איך נשיאת בית המשפט העליון לא מתנהגת כמו שצריך, התקשורת הישראלית במרביתה שותקת. עכשיו אני שואל אותך אם יש פה הפרת אמון של התקשורת הישראלית כלפי הציבור שאותו היא נועדה לשרת, יש כללים אתיים בעניין? זה מותר, זה בסדר? שמחה אמור ממני, כי הוא אומר, מה זה?
אנחנו צריכים הכל פתוח, אבל אני אומר לא, יש חובה לתקשורת הישראלית. התקשורת הישראלית יש לה מספר בעיות קשות מאוד אינרנטיות. קודם כל נתחיל מזה שכתבי המשפט לא למדו משפטים ברובם, או אינם יודעים משפטים. אינני מבינה איך עולה על הדעת שאדם שהוא כתב בערוצי התקשורת המרכזיים, מדבר על עולם משפט בלי להבין מהו עקרון של תום חוק. הוא דובר, הוא לא צריך, אבל הוא דובר. אז אם הוא דובר, הוא לא, הקשר בין יותר מזה, זה שהם חיים מהדלפות, וזה לא רק העניין של התקשורת, זה גם העניין של למשל, שמעתי את אילה חסון היום אומרת שהפרקליטות מדירה אותה מהודעות. היא מודיעה לעיתונאים אחרים, מדליפה להם כמו ברז, בשעה שהיא מודרת לחלוטין. עכשיו כאן זה בלתי נתפס. אני רוצה לבוא, אני באמת על אילה חסון אמרת, אני רוצה לבוא לשמחה רוטמן. ערב טוב, עורך דין. ערב טוב. תשמע, אני שוב, רוב האנשים לא מבינים, שומעים פרשת הרפז, שהיא כנראה בכלל פרשת מנדלבליט, פרשת אשכנזי. אילה חסון מטילה פצצה, בעצם. אני רוצה שתסביר לצופים שלנו מה בעצם הפצצה. מה כל כך חשוב בהקלטה הזאת, שכל כך שומרים עליה? תראה, שוב, הכל לפי מה שפורסם, אין לי שום ידע, לא מההקלטה ולא ראיתי דברים. הסיפור בגדול, פרשת הרפז, כולנו מכירים, היה ויכוח מי הכין מסמך, לא הכין מסמך, להתערבות של רמטכ"ל, מי המחליף שלו. היו כאלו שכינו את זה סוג של פוטש שעשה רמטכ"ל דאז. אבל בסופו של דבר, השאלה מה היה תפקידו של מנדלבליט בסיפור, והשאלה היא האם אדם שזה היה תפקידו בכוח, האם מתאים שהוא יהיה יועץ משפטי לממשלה? האם הוא יהיה זה שיהיה... רגע, לכאורה, לפי מה שאילה חסון מפרסמת, הוא אומר לאשכנזי... אני סוגר לך את זה. אני סוגר לך את התיק! עכשיו, זה האמירה הזאת... השאלה שצריכה להישאל זה למה זה לא פותח נניח את המהדורה היום בערב. תגידי לי את. לא, אתה תגיד לי, אתה מהתקשורת, לא אני. אני מאלה ששואלים שאלות ומצייצים בטוויטר, למה? כי זה לא נוח להם. וזאת השאלה. כי יש ברית בין בית המשפט לתקשורת, הם שומרים אחד על השני. לא יכול להיות שגם קלמן, סליחה, שגם קלמן וגם איילה, שזה שיפורים אדירים. מטורפים. אם הם לא בתוך הערוצים הקטנים שלהם, הם לא יוצאים מעל זה. זה הרי לא הגיוני. זה לא הגיוני שזה לא פותח מהדורה. צודקת. הסיפור של התקשורת והקשר שלה למערכת המשפט הוא מאוד מאוד בעייתי, לא רק בהקשר שבאמת, כמו שדיברו על ההדלפות, שבעצם התקשורת המשפטית חיה מההדלפות שמערכת המשפט נותנת לה, ולכן היא גם לא מבקרת אותה. שזה אגב בעיה מאוד מאוד קשה. מערכת המשפט לא צריכה בכלל, אנחנו פעם עשינו בדיקה בתנועה למשילות ודמוקרטיה, והראינו שאחת המחלקות הצומחות ביותר בשירות המדינה זה מחלקת הדוברות של משרד המשפטים. יש יותר דוברים במשרד המשפטים מאשר דוברים, אנחנו ראינו היום, משרד הבריאות, היה ניהל משבר, אני מוכן להתערב, לא בדקתי, אני מוכן להתערב שמשרד הבריאות שעבד ותקשר לנו את כל הקורונה בחודשים האחרונים, עדיין יש פחות דוברים מאשר במשרד המשפטים. עכשיו, יש מדינות בעולם של משרד המשפטים אסור בכלל ליצור קשר עם הציבור. אתה פונה למשרד המשפטים, אומרים, סליחה, אנחנו משרד מטה, אנחנו יועצים של הממשלה, ככה זה אגב בגרמניה, אנחנו יועצים של הממשלה, אנחנו לא מדברים עם הציבור. יבואו, ישאל אותנו, שר, מה לעשות? נענה לו. אתה, מי אתה? אנחנו לא נמחש, אנחנו משרד מטה. מדהים. הדבר הזה, העובדה שבמדינת ישראל הפך להיות שמשרד המשפטים עונה לפניות ציבור, דן בפניות ציבור, הוא הדיין, הוא בעל דין, הוא עתיד לידון, זה פשוט לא ייתכן. הניגודי עניינים שזה מייצר הם אינסופיים, והתוצאה של זה, אנחנו רואים את זה גם בתקשורת. עכשיו, בכלל, כשהוקם התאגיד, על ידי מי שאתה לא מרשה לי לבקר אותו אף פעם. להפר, אני... כשהוא קם התאגיד, סליחה, אתה התחלת איתי בתחילת הזה, אבל הוא התנגד, הוא התנגד, אבל הוא התנגד. אבל כשהוא קם התאגיד, מי עומד בראש המועצה שממנה את ראשי המועצה של התאגיד? שופט. למה לא? נשים, בעצם מי ששולט בתאגיד השידור הציבורי שלנו, זה בית המשפט. למה? לא יודע למה. מדינת ישראל זה בית משפט שיש לו מדינה, זה לא מצב שיש לנו מדינה, שיש גם רשות שופטת. הדבר הזה לא ייתכן, וזו התוצאה שאנחנו רואים, במחילה, גילוי הרעיות הרעיוני, שמסתובב בתוך המערכת התקשורת, עם הפרקליטות, עם הבתי המשפט. אי אפשר את הדבר הזה. היא מזנקת, כן, תליה. כן, וצריך לומר שהגענו למצב, מישהו כתב את זה בטוויטר, שסוף סוף אפשר לבקר את סבא ואת סבתא, אבל את בית המשפט העליון אי אפשר לבקר. עכשיו, זה הרבה יותר גרוע. כלומר, אנחנו רואים את זה גם למשל בוועדת תקנות סדר הדין האזרחי, שהייתה התערבות שאמרה, לא, להחליף את מי שיושב בוועדה שמבקר ביקורת הוגנת לגמרי, יותר מזה.
השתתפתי בעריכה של כתב עת, והתברר לנו שאין מי שמוכן לכתוב ביקורת על פסקי דין. זה הופך אותנו... זה לא קיים בשום מקום. כי זה הופך אותנו, הספסוף שמעז להעביר ביקורת על חלילה, על בית המשפט, למשהו שהוא לא לגיטימי, כי זה מה שקרה פה בשנים האחרונות. זה מה שקרה. טוב, אולי נפסיק להלל. למה זה כן? בוא, אני נותן לשמחה. שמחה, בוא, אני נותן לך עכשיו. אני חושב באמת שהפכנו להיות חברות יללנים גדולים מאוד, כאשר אנחנו פוחדים, כולל אני, שמכיוון שאני הולך עם נתניהו, כי אני חושב שנעשה לו עוול גדול, אז כשצריך לבקר אותו, לא מבקר אותו, כי אני אוהב את האיש, ואני חושב ראש ממשלה מצוין. אבל אולי נמנענו יותר מדי מלבקר אותו, כי הוא, בניגוד להתחייבויות שלו, לא עשה את מה שצריך בשינויים במערכת המשפט. ואם אתה עכשיו צריך ללרוש על אוזנו, הנה נותן לך. הנה, אני מבקש שתבקר את נתניהו. שמחה רוטמן תכף משתבץ. לא, לא, אני אומר בצורה... לא, לא, תבין את השאלה, השאלה שלי פשוטה. אני אומר בצורה מאוד ברורה. היה בהסכמים הקואליציוניים, לא של הממשלה הזאת, של הממשלה... של הממשלה שמסיימת את ימיה עכשיו, בשנת 2015, היה פסקת התגברות, הופיע פסקת התגברות. זה מופיע בהסכמים הקואליציוניים. הליכוד גם טען שזו הייתה דרישה שלו. יגידו לך שכחלון, תרפד את זה. כחלון תרפד את מה שנתניהו הסכים שהוא יתרפד, ומה שמאוד מאוד חשוב, דבר אחד אפשר לומר לזכותו של האיש בנימין נתניהו, דבר שחשוב לו, הוא יודע לעשות. ואם לטפל במערכת המשפט היה בראש סדרי העדיפויות, זה היה קורה. זה לא קרה, אפשר תמיד לחשוב, תירוצים, דברים אחרים, בסופו של דבר כולנו רואים שמערכת המשפט היא... אם נתניהו עכשיו צלצל לך ואומר לך דבר אחד, כדי לעצור את החרפה הזאת שאנחנו רואים בבית המשפט, גם אצל מנדלבליט וגם אצל הנשיאה חיות, שכמובן אסור לדבר על זה. כרגע הדבר היחיד שחסר על המערכות האלו, יש הרבה דברים שחסרים לתקן אותם, אבל דבר אחד אין, וזה כמו שאמרה טליה, לבקר, אי אפשר לבקר אותם. אין לנו גוף ביקורת על הפרקליטות, כמו שצריך בעל סמכות ובעל עצמאות. אין מי שיכול עכשיו לבדוק, עזוב, אתה יודע מה? אם היה קצת שכל בצלח הדין, היום הם היו מקים על חטא, על מה שהם עשו, לילה גרסטל. למה? הילה גרסטל הייתה גוף ביקורת נשכני, כשהיא ראתה ביקורת, הייתה ביקורת. אם הם היו מקבלים עכשיו חותמת ביקורת, שהיא הייתה מסתכלת בחומר, והיא הייתה אומרת אין בזה כלום, הכל היה נגמר. אם היא הייתה אומרת שיש בזה משהו, היה נפתח. אימו עליה, אימו עליה במשפחתה. אבל הם לא הסכימו. עכשיו, כל הטענה, עכשיו, הדבר שהכי מרגיז אותי, זה שבאים ואומרים, הביקורת על הפרקליטות, הביקורת על מנדלבליט, זה שלוחיו של נתניהו שרוצים לבקר אותו בגלל כתבי האישום. סליחה, ציפי לבני שהקימה ומינתה את גרסטל להיות נציבת הביקורת, היא החברה הטובה של, היא ה-BFF של נתניהו, היא הקימה את זה בשביל לעזור לנתניהו. תקראת שימון שבס, תקראת רבין, זה עוד כתבי. הביקורת על הפרקליטות זה דבר הכרחי, והם סיכלו באופן מחושב כל מי שבא לבקר אותם, והדבר הזה הוביל למשבר האמון שאנחנו נמצאים בו. המשפט הסיום שלי יהיה שאני למרות הכל אופטימית. ולמה אני אופטימית? למה את אופטימית? מפני שקודם כל אני אומר לטובתו של ראש הממשלה, שאכן אלה היו סדרי עדיפויות שלו. הוא שם את איראן בהתחלה, את יחסי החוץ בהתחלה. 10 שנים הוא יכל טיפה לשנות גם במשפט. שנייה, אבל. לא רק זה. תראה, הטיפול במערכת המשפט שואב כוחות אדירים, ואת זה אנחנו רואים היום. עכשיו, והיום... והיום העצמים הציבורי, הוא לא מה שהוא היה לפני עשור, לא יעזור לך. חלק מזה, בזכותך ובזכות חבריך, וחלק מזה, בזכות זה שאנחנו... את יכולה להגיד את זה שוב? חלק מזה, בזכותך ובזכות חבריך. עורך דין שמחה רוטמן, פרופסור טליה. טליה. טליה, מילאל, לא מילרע. מילאל, נכון. טליה, טליה עין אורן, תודה רבה לשניכם. אנחנו נעבור לדניאלה, דניאל רוט, כתבת ישראל היום. אהלן, מה נשמע, שימון? יכול להיות יותר טוב מה שנקרא, את יודעת, מה שלומך? או, התחלת לדבר ממש כמו ישמול, מה קרה? זהו? את רוצה שאני אגיד לך את האמת? אני מרוצה בסך הכל. נו, או, עכשיו זה נקרא איש ימין. לא יודע איך מצליחים להחזיק אותנו עם 3 חולים חדשים, כל המדינה עם מסכות, תסבירי לי, 3 חולים חדשים. לא מבין את זה, אבל בסדר, אני זורם איתה. התחושה שאני כל כך מתכתבת עם התחושה שלך, לא יום, נראה לי שזה 4 חולים חדשים, כן, וכל המדינה מסתובבת עם מסכות, פשוט מדהים. אוקיי, בוא תספרי לנו מה קורה מבחינה פוליטית, בוא נתחיל עם ימינה. הם יודעים שהם הולכים לאופוזיציה, כולנו יודעים שזה חלק מהמסע ומתן. איפה אנחנו עומדים עכשיו?
נכון, אז בוא ניישר קו ככה לציבור. כולנו יודעים שזה חלק מהמסע ומתן, כולנו בתקשורת. יש אנשים בחוץ שתרחו וקרו היום ידיעות חדשותיות מעבר באמת לקורונה ומעבר לגני הילדים, לילדים שהיום חזרו לשגרה, והם נתקלים בכך שלמעשה אנשים שמו את הקול שלהם לימינה, מפלגת ימין אפילו בשמה, ובסופו של דבר לכאורה נותנים את הקול שלהם לשמאל, לאופוזיציה. אבל בימינה כמו בימינה, ונפתלי בנט כמו שהוא מתנהל, כבר ראינו שזה לא, זה כנראה לא תהיה הפעם האחרונה שהוא מניח אקדח מהשן על השולחן. אני אזכר לך שזה כבר קרה כמה פעמים, ובסוף הוא חזר בו. אז ימינה באמת יוצאת עם איזושהי הודעת מגילה נורא נורא ארוכה, שהיא מסבירה מדוע המסע ומתן עם הליכוד ועם בנימין נתניהו למעשה קשל, והם לא מוכנים שלא ייקחו אותם בצורה רצינית, והם לא מוכנים להיכנס לממשלה הזו, ושהם היו נאמנים עד הרגע האחרון לגוש הימין, אבל אין מה לעשות, הם נאלצים לפרק. לא עוברות באמת באמת 5 דקות, גורמים בימינה, כותבים לי, מדברים עם עיתונאים אחרים, ומיד מפצים את הבשורה שזה לא סופי ולא בטוח, ובוא נחשוב על זה רגע, ולאחר מכן באמת יוצאות שמועות שהילד שקד לא מרוצה מההודעה הזאת שיצא, לאחר מכן הולכת שקד ומתקנת וטוענת שההודעה היא כן על דעתה וכן ברוכה, אבל לפני שעה שים לב, אותה הילד שקד יוצאת באיזושהי הודעה בטוויטר שהיא אומרת למעשה שנכון לעכשיו, שים לב למילים האלה, נכון לכרגע ימינה הולכת לאופוזיציה. אז כרגע הזה יש עוד 48 שעות להשתנות, אני ממש אתפלא אם זה מה שימינה יחליטו לעשות, אבל אתה יודע, אין לדעת, יעשו שם, כבר היו שם כמה משימות התאבדות במפלגה הזאת. נכון. יכול להיות שמשימת ההתאבדות הזאת דווקא תהיה לא משימת אבנרי. התאבדות, אלא טובה יותר. כתבת כן. ועורכת בישראל היום, תודה רבה, השכלת אותנו מאוד, תודה רבה. תודה לך. לפני שאני אצא לפרסומות, שמחה רוטמן, אתה הראית לי תוך כדי, אתם בטח ראיתם את זה בשידור החי שלנו פה, מה הראית לי? יש עכשיו חשיפה חדשה של 0404, שמדברים על כך שבמשטרה לא קיים תיק לאביחי מנדלבליט. עכשיו... כולנו זוכרים, אולי, מטיבי הלכת שבינינו זוכרים שהיה ויכוח אדיר, לא סתם ויכוח אדיר, עד כדי עתירה לבגעת שהגיש מנדלבליט על השאלה מה תהיה עילת הסגירה של התיק שלו. הרי יודעים, כשאתם יודעים, יש רשפי, רישום פלילי, אתה מגיש, מה רשום? האם זה נסגר מחוסר אשמה, מהיעדר ראיות, מחוסר עניין לציבור? תגידי מה, הם עובדים עלינו בעיניים? עליך, עליי הם אף פעם לא עובדים. פרסומות. טוב, ערב טוב לרן רזניק, כתב בכיר של ישראל היום. אהלן ריקלין, ערב טוב. אני רוצה לשאול אותך חידה, אתה יודע מה זה? מה זה מה? אני לא רואה אותך. אתה לא רואה אותי בסק, אתה לא רואה חזרה עכשיו? אני לא רואה אותך, לצערי הרב אני לא רואה אותך. אני מוכן על זה שרזניק לא באולפן איתנו. אוקיי, אני... מה, מה? רגע, תספקתי. רגע, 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 ריקלין, גם טוען נגדי תמיד שאין לי חוסר, אבל אני לא רואה אותך. אני יצאתי דחבש, עזוב. רן, אני יצאתי דחבש, החזקתי מסכה. אני רוצה לשאול אותך, כמה חולים חדשים בקורונה יש בישראל? חדשים? כן. אוקיי. שמעתי גם את ההערה שלך עוד קודם, באייטם הקודם. מאתמול 5, בסוף השבוע 74. נירה? כנסי בו. לא, אני כאילו, אני עדיין לא מבינה בכלל למה אנחנו מדברים על הקורונה. זה בעצם, בזה זה מסתכם. הבנו 4 חולים, כמה היום? 5. א', אני מלינה על זה שאתה לא פה לידי באולפן, עד שבאתי לירושלים, שזה לא כיף. זה לא כיף, אבל סבבה. ולמה אנחנו לא מדברים על כמה נפטרו היום מסרטן, וכמה נפטרו היום מהתקפי לב, וכמה נפטרו היום מחיידקים בבתי החולים וזיהומים בבתי החולים, ולמה זה עדיין סופר במהדורות שיש 4 נדבקים חדשים? זה לא אישו, זה כבר לא חדשות. רן. אוקיי, אז אני חושב שאת טועה. אני חשבתי שהדיון הזה כבר היה קיים עוד אולי בתחילת המגפה. אנחנו כן בדיון היום, שנייה, אנחנו כן בדיון היום על כך שהמצב של ישראל הוא טוב מאוד, ואנחנו גם במקביל הרי הולכים ויוצאים או עוברים, אני לא קורא לזה חוזרים לשגרה, אלא עוברים לשגרה החדשה, בכל התחומים, אם תרצו נפרט, כולם יודעים את זה, ואנחנו עושים את זה, גם את זה, כמו שיצאנו מהר יותר מרוב המדינות בעולם לשמחתנו,
להגבלות החדשות, או אפילו לסגר, אנחנו יוצאים מההגבלות האלה מהר יותר מהרבה מדינות בעולם, כי הנתונים שלנו מצוינים. אבל זה לא כי הקורונה היא לא מחלה מאיימת מאוד, קשה מאוד. לא, לא מדבר, רן, אל תיקח את זה לקורונה. רן, רגע, אתה עושה, רן, אני רוצה להסביר את נירה, שנייה. היא לא דיברה, הקורונה היא מגפה, והיא מתה הרבה אנשים, הכל ברור. נירה אומרת לך, 5 חולים חדשים, אולי אפשר טיפה לשחרר יותר, אם יש רק 5 חולים חדשים. לא, היא אמרה יותר מזה, אבל אוקיי. זה נכון. אי אפשר לשחרר, אוקיי, אי אפשר לשחרר יותר, ואם זה הקצב שימשיך, אז באמת ישחררו קצת יותר. אנחנו חוזרים לבתי הספר, אנחנו חוזרים לעבודה, אנחנו חוזרים למסחר, אנחנו חוזרים... אנחנו לא באמת חוזרים, רן. מה זה באמת חוזרים? ההורים לא באמת יכולים לחזור לשוק העבודה, כי זה חצי לומדים, חצי לא לומדים, קפסולות מוזרות של יומיים כן, יומיים לא, יומיים למה לא. אותו דבר עם גני הילדים, קטסטרופה שצריך להתחיל, אבל גם, אמא שרוצה לחזור לעבודה, ילד אחד שלה לומד 3 ימים, 3 ימים הוא בבית, היא צריכה להביא זה, אי אפשר לחזור, המשק לא חוזר. לים אני עוד לא יכולה ללכת, זה לא באמת חזרה, וכשאנחנו מדברים על 5 חולים חדשים ביום, לא צריך לאט לאט. אני מתנצלת, אני לא דוקטור נאו, אבל אני רואה נתונים. אני חושב... קהל, בוא תענה לסיום, כי אנחנו צריכים להמשיך הלאה. טוב, אני אענה לסיום. 5 ביום המסמכים שיש, רק 5 ביום, ויכול להיות שבימים הקרובים זה יהיו פחות, זה בגלל שהיינו כל כך מוגבלים ובסגר במשך 1.5-2 חודשים. ובמשרד הבריאות חוששים שאם נחזור בקצב שאת רוצה, או הציבור רוצה, הרי זה לא ממש רק את רוצה, ואפילו אם נחזור בקצב שצריך, יהיו פה בחזרה חלילה, לא 5, אלא 50 או יותר חולים ביום, ואפילו הרבה יותר. רן רזניק, אנחנו נמשיך להתעדכן דרכך, ונמשיך להתווכח איתך. וגם להתעצבן. גם להתעצבן, אבל לא ניקח מכך זה שאתה פרשן וכתב מצוין בישראל היום. נכון. תודה רבה לך. אתה אלוף, תודה. לפחות מישהו אומר את זה, תורה נראה. הוא מותק, אבל אני מסכימה איתו. זה מותר לו להסכים. אומרים לעבור לליאת גלנץ. גלנץ. ערב טוב. רכזת הקואליציה לחינוך מלידה מבית, אנו עושים שינוי. נכון. תכלס, כל הכותרת הזאת, אנחנו עכשיו מדברים על המעונות, מלידה עד גיל 3. נכון. מה המצב שם? גם שם עושים את הקפסולות, את החיתוכים, את ההפרדות. האמת שיש תחושת... זה פרקטיקה של רעיון. אני מתנצלת, אני לומדת, האמת שיש תחושת פספוס ממש קשה. כי יכלנו לעשות פה ממש הזדמנות, זו הייתה הזדמנות נהדרת לשינוי. הגיל הרך הוא שטח הפקר בישראל. גילי הילדה עד 3, הם לא סופרים אותם. 77% מהילדים נמצאים במסגרות פרטיות, פיראטיות, לא בדיוק יודעים איפה הם נמצאים. אני קורא לזה מחסנים. מחסנים. הם אפילו לא נמצאים במשרד החינוך. יש גם מסגרות מצוינות. הם נמצאים, נדמה לי, במשרד העבודה והרווחה. נכון, לעידוד תעסוקת נשים. כי בעצם מסתכלים על האימהות, על האבות שעובדים, ולא מסתכלים על הילד שיכול לקבל חינוך. לגמרי. הייתה פה יערה שהיא... נכון. היא לימדה אותי. המורה שלי גם, נכון. לא ידעתי את זה, היא לימדה, כן. אז זה בדיוק הסיפור הזה. נחת מתווה על גבם של כל אנשי הצוותים. פשוט הייתה הזדמנות פה לעשות שינוי, לעשות פה משהו, להעביר את זה למשרד החינוך. עוד קצת להתעקש, שביתה של יום אחד הייתה עושה פה משהו אחר לגמרי. והנחיתו על גבם של הילדים ושל אנשי הצוות, בעיקר, שממש קוראות תחת הנטל, מתווה שהוא לא מותאם ויוצר אפילו עיוות. יש ילדים שילד אחד נכנס למעון, זה רק עד 17 ילדים. זה לא ברוטציה כמו בגנים, אבל ילד אחד נכנס וילד אחד לא יכול להתקבל. יש מטפלות שיש פתאום 3, צריך רק 2, אז הן אומרות לה להתראות, ובתחילת שלה, אם את נגיע לספטמבר, לא יהיה לה מקום עבודה. עשו משהו שהוא לא ראוי, להנחיל דבר כזה מגבוה, היה צריך להיות חשיבה שהילד במרכז, חינוך. אז בשביל זה אנחנו רוצים לצרף אלינו את פרופסור אבי סגי שוורץ, ראש המחקר להתפתחות הילד באוניברסיטת חיפה. ערב טוב לך. ערב טוב. תשמע, עולה פה טענה בעצם, שוב ושוב שאנחנו מדברים על המעונות, שהייתה פה הזדמנות בקורונה לשינוי, כלומר, להעביר את הטיפול על המעונות ממשרד העבודה והרווחה למשרד החינוך. יש כל מיני עמותות שדואגות לשלל, לגיל הזה, אבל יש תחושה שהם בעצם נופלים בין הכיסאות. מה אתה חושב על זה? אני חושב שהנושא של השיוך המשרדי הוא כרגע פחות רלוונטי. אני מכיר את הוויכוח הזה, משרד העבודה והרווחה, משרד החינוך, אנחנו יודעים שאגף מעונות היום במשך 20 שנה או משהו כזה יותר, עובר כל מיני משרדים, בהתאם לכל מיני שיקולים פוליטיים, באמת, אני לא חושב שזאת הבעיה העיקרית. הבעיה העיקרית היא
קודם כל, הנכונות של הממשלה להכיר בעובדה שהמסגרות למעונות יום, לידה עד שלוש, הם במרכז הבמה עם תקצוב מתאים שמאפשר לשדרג את האיכות ולהביא את זה לרמה תקינה כמו שמקובל במדינות מתקדמות אחרות. מה זה אומר מבחינת תקצוב? כמה חסר היום בישראל יחסית למדינות מתקדמות אחרות? אני לא יודע בדיוק את התקצוב המדויק, אני יודע שכשבזמנו צצו כל מיני מספרים, אין ספק, מדובר במיליארדים של שקלים כדי להביא את המערכת למצב עם תקינה מאוד מאוד גבוהה. מה שאני יודע, למשל, זה שלפי דוח OECD, ההשקעה הממוצעת במדינות OECD לגיל הרך היא בסביבות $12,000 לילד, ואצלנו בסביבות $2,500. אז זה נותן את הפרופורציה פחות או יותר. פרופסור אבי שגיא שוורץ, תודה רבה, השכלת אותנו בנושא הזה, אני רוצה לחזור אליך ליאת. בעצם אתם כן נופלים בין הכיסאות, מה הדבר הכי חשוב שהייתם רוצים עכשיו לתקן, לשנות? אני יכולה להוסיף משהו? כן, בטח, בשמחה. רוג'ר, כן, סליחה, שאלת שאלה איפה ועדיין. אני רואה איפה את רואה במשבר הזה הזדמנות לתקן, ואני דווקא מהכובע שלי כפרסומאית, כאסטרטגית, כמישהי שמובילה משברים והכל, אני רואה איפה הבעיה. להוביל היום את התיקון שאת רוצה בימים הבוערים האלה, שכולם נלחמים על חלקת אלוהים הקטנה שלהם, הקשב הוא כמעט בלתי. זו לא הזדמנות? לא. לא. לא, כי אין כמעט קשב. אלה רוצים, והמתמחים רוצים, והסייעות רוצות, והאם רוצים, ואלה רוצים, ואלה רוצים, ואלה רוצים, ואז זה פתאום מתחיל להרגיש שכולם סוחטים את הלימון עד. אני דווקא חושבת שהגיל הרך, זאת צריכה להיות ההשקעה, וזה צריך להיות המיקוד שלנו לגמרי, וזה ממש פספסנו לגמרי. כי אם הרשתות הביגוד וכאלה יכולים לדרוש את השישה מיליארדים שלהם, עוד קצת, עוד קצת, זה היה אצלנו. אני מסכימה איתך, אני רק אומרת את הטיימינג, דווקא אתם צריכים טיימינג שקט לבוא ולהגיד. יום אחד של השבתה, יום אחד של השבתה, יום אחד, אנחנו בתוך האלונקה, מתחת האלונקה. היום הסבלנות של יושבי הבית שלושה חודשים, הסבלנות שלהם היא לא אפס, אבל היא מינוס. כן. אם הייתם עושים יום השבתה אחת, במקום להיות אהובי. אבל לא נתנו מענה, 30% מהילדים. מעולה, אז תובילו, אני מוכנה לתת לכם את זה פרו בונו, להוביל לכם את זה. בעצם זה שזה בשיח זה כבר טוב, מעולה. אנחנו בדרך הנכונה, הוא צריך. לקשב, תחכו לקשב ציבורי ואז יחבקו אתכם, כי זה באמת ראוי לטיפול. אנחנו פועלים פה עכשיו. ליאת גלנץ, רכזת הקואליציה לחינוך מלידה, מבית אנו עושים שינוי. נכון. שנירה אומרת לך, אל תעשו עכשיו שינוי, נירה היא טיפוס מאוד בעייתי. לא, לא, לגמרי, זה לא מחבר אותנו כל הזמן. האמת שאני רוצה קצת להגיד. אבל אל תעשו עכשיו. קשב, אתה צריך קשב. כשכולם נלחמים על חלקת אלוהים הקטנה שלהם, אתה צריך קשב. האמת שזה הזמן שכולם צריכים להתחבר יחד, באמת, כי עכשיו מה שהיה בלחץ המפעילים, עשו מתווה מאוד צר, שרק מתאים באמת למפעילים, לא ראו את הצוותים, לא ראו את ההורים, לא ראו את הילדים, שזה הכי חשוב. תנו לזה רגע להגיע לאיזושהי רגיעה. צריך לעשות יחד ולהוביל את זה ליאת לשינוי. ליאת גלנץ, תודה רבה לך. תודה רבה לכם על הבמה. תודה. אנחנו נצא לפרסומות. אני אוהב את התנועה הזאת של בועז. ערב טוב לעורך דין רועי כהן, נשיא לה"ב, לשכת ארגוני העצמאים והעסקים בישראל. ערב טוב, שמעון, ערב טוב לנירה שניידרמן. התותחית. נכון. שנינו מסכימים. גילוי נאות, הוא חבר. לא צריך גילוי נאות, תפסיקו עם הגילוי נאות. לא על כל דבר צריך גילוי נאות. גילוי נאות. כן. כי על הדברים החשובים באמת אין גילוי נאות, על השטויות, שאני רואה אנשים, גילוי נאות וזה. תגיד לי, מה שלום העצמאים, מה שלומנו? תראה, קודם כל צריך להגיד את האמת. תיזהר ממני. לא, התחיל. מה הולך בו, לא? לא, שלא. הוא לא אמר, יש לו, אין לו הרבה זמן, אני לא מדבר. התחיל להיכנס הפעימה השנייה, וסדר גודל שכמעט 200,000 עצמאים התחילו לקבל את אותו מענק שני שהוא נלחמנו ויצאנו לרחובות, וחלק מזה גם נירה הייתה איתנו, כדי שבאמת גם שכירים בעלי שליטה וגם עצמאים יקבלו כמו שכירים עד 10,500. אבל עדיין, שוב פעם, כדרכם של רשות המסים, הכניסו עזים בתוך הפעימות האלה, ואותם העצמאים שבעצם עובדים על בסיס מזומן, בטח גם אתה, שאתה מקבל שוטף פלוס, ולא יהיה לך ירידה, ככל הנראה, במרץ-אפריל, אלא הירידה תהיה במאי-יוני, שוב פעם לא תוכל לקבל את זה. למה?
למרות שראש הממשלה הנחה את... יותר מזה, נדמה לי שבסוף השנה התחשבו, עושים לך את המאזן. אבל זה לא בעיה. אם באמת הספקת להגיע לאותה מכסה של הכנסה שלך, אז בסופו של דבר יראו כזה כהכנסה, וצריך לשלם על זה מיסים, לא יותר. אבל למה לפגוע באותם אנשים שעובדים שוטף פלוס 60, שוטף פלוס 40, שוטף פלוס לא יודע מה, קיבלו את השכר שלהם במרץ אפריל, ובמאי-יוני לא יהיה להם הכנסה, כי במרץ אפריל לא עבדו. לא יהיה שקל, אתה יכול לדבר אליי. ורגע, ורגע, אבל תביני, ראש הממשלה לידי, אני יום ראשון שעבר, מנחה את ראש רשות המיסים, אומר לו, תפתור לרואי את הבעיה. אומר לו, כן, אני אפתור את הבעיה. באים, קמים בבוקר, קמים בבוקר, אומר, תשמע, את זה לא אמרת בשידור. אני לא יכול לפתור את זה טיפולית. אני לא יכול לפתור את זה טיפולית. רואי, מה אתה רוצה? אני לא יודע לפתור את זה טיפולית. אז למה הפקידים עושים דווקא לראש הממשלה? לא יודע. זה אתם צריכים לשאול פה. אז בוא נשאל את השאלה. ולמה יושב סימון בטלוויזיה ואומר לבחור המדהים ההוא שהוא לא נראה לו רעב ללחם החצוף הזה? ולמה יושב עכשיו עסק שהפסיד בשנת 2018 ורוצה לקבל לפי שנת 2019, לא יכול לקבל שימון? בגלל בעיה תפעולית. לעומת זאת, השכיר יקבל לפי השלושה חודשים האחרונים שלו, העצמאי... מה זה בעיה תפעולית? בעיה תפעולית, הוא אומר, לא שידרו עדיין את הדוחות של 2019, אני לא יודע לעשות את זה, אני לא יודע... אתה מזכיר, נראה, שיש מצב שפקידים מנסים להכשיל את ראש הממשלה? חד משמעי. כן, מסכים. חד משמעי. לא, לא, רגע. חד משמעי. רגע, בכל אופן, הוא נשיא לב. שנייה, הוא נשיא לשכת העצמאים. חד משמעי, ראש הממשלה, ראש הממשלה ושר האוצר הנחו לפתור את הבעיה הזאת של השוטף פלוס 60, הנחו לפתור את הבעיה הזאת של אלה שהפסידו ב-2018, יכולו לקבל לפי שנת 2019. הנחו לפתור את כל אלה שפתחו עסקים בשנת 2020 והפסידו וצריכים לקבל מענה. המון דברים שקרו, ובגלל בעיות תפעוליות, בגלל בעיות כאלה ואחרות, ובגלל שאני אגיד את האמת... רגע, זה בכוונה? אני לא יודע, בכוונה, לא פותרים. לא פותרים את זה. הפקידים לא פותרים את זה. לא פותרים את זה, ומשאירים אנשים פצועים, משאירים אנשים שבצורה כזאת אחרת נופלים מן הכיסאות, ואני בא לכאן, לכל מקום תקשורת שיזמין אותי, כדי לבוא ולהגיד, אדוני ראש הממשלה, תסתכל בעיניים למשפחות האלה, תסתכל, יש שם ילדים, יש שם משפחות, יש שם אנשים, שמה שהם רצו בסך הכל זה להתפנס, אתה סגרת להם את העסק, קח אחריות. קח אחריות על האנשים האלה. הנה זה הוגש למנכ"ל משרד האוצר, למנכ"ל משרד ראש הממשלה. אמר לי, רואי, כל מילה שכתבת פה, אתה צודק. אבל למה אתם הולכים רחוק מדי? יש המנוח פה. אתה יכול לשאול את פי המנוח. את נראית לי מצוין. אתה עוד פעם מתחיל כמו שמחון. מה זה את נראית לי מצוין? את נראית לי סבבה, את לא מנוח. חודשיים וחצי לתוך המשבר. אני היצור קליים שאין להם מושג בכלל איך לטפל בו, שנקראת שכירה בעלת שליטה. אין להם מושג, כי אני לא שכירה ואני לא עצמאית. יש לי חברה בעם, ואני עובדת של החברה שלי, אני אמורה לקבל. אולי ב-18 בחודש, אולי. בוא, אל תתחייב על זה. אולי ב-18 לחודש אני אקבל את ה-10,500 גם, לא בטוח שיתחייב לכל, שאני צריך להחזיר אותו אחר כך, אני צריך להחזיר אותו. בוא נעשה סדר בזה, זה לא צריך להחזיר. זה אם תגיע לאותה רמת הכנסה, תצטרך לשלם את זה. שלא יתנו בכלל. בוא, אני כרגע מתעסק, רגע, קודם כל שישלמו. השוטף 30 והשוטף 60 זה נורא, זה נורא. זה מטור... כי במאי וביוני אין לנו מה לקבוע. שמעון, ראש הממשלה... רואים, מקימים מפלגה או לא? מה הולך פה? קודם כל, יש מפלגה. יש מפלגה. ויש מפלגת העצמאים, ואני עמדתי בראשה, אבל אנשים לא נכנסו מתחת לנו כאן. ועכשיו הולכים להקים שוב? איפה נפגשנו? לא, יש לי, אם יהיה בחירות, לדעתי הפעם... אני רואה את החיוך, תראי את החיוך. תראי את החיוך. הפעם, יש מקומות כבר? הפעם, יש שם מקומות? לא, הפעם, שמעון, הפעם, כל הזמן הייתי כמו דני האדום, שאומר, בואי, הנביא זה שאמר, בוא נביזת אמת, לא יהיה לכם מענה. לא יהיה לכם מענה, אין דמי אבטלה, אין קרן פיצוי, בזמן השיטפונות, בזמן הסבבים בעזה, בזמן השריפות, לא יהיה לכם מענה. אמרו, מה? עזוב, לא ימין, ילך ימין, שמאל, גנץ, ראש הממשלה. עכשיו הבינו שזה הפרנסה שלהם. עכשיו הבינו שכמו שהחרדים שמעון ידעו לעשות את זה, ואתה יודע את זה, כמו שהקיבוצים ידעו לעשות את זה, כמו שהמגזר הערבי ידעו לעשות את זה, ידעו לבוא... אני שומע פה על מפלגה חדשה, עורך דין רועי כהן, נשיא... לא, זה לא חדשה. חדשה ישנה, אבל שאתה רוצה... לא נכנסו מתחת לנו. אתה פעם ייכנסו. חד משמעי. ראיתי את החיוך, ראיתי את החיוך. חד משמעי. תודה רבה לך. קודם כל, תודה לך על ההזדמנות. ושיהיה לכם בהצלחה. הזדמנות, ותדאג, באמת, אתה איש שיודע להוביל דעת קהל. ראש הממשלה צריך שאנשים שהוא מורה להם יעשו את מה שהוא מבקש מהם. חד משמעי. אין לי מה להגיד לכם. חברים, תודה רבה לך, לך פחות. נצא לפרסמות. אוקיי, ערב טוב לדודו אולצמן. ערב טוב. מה נשמע? מצוין, איך... תראה, אנחנו תכף נדבר על מלט. תגיד לי במשפט, אתה צופה קטסטרופה כלכלית. אני צופה בעיות קשות מאוד. כן. הכלכלה הישראלית בשנתיים שלוש הקרובות, כמו שאני צופה בעיה כלכלית קשה מאוד בכל העולם, לא רק בישראל. תקשיב, אתה רואה את הבורסות רצות כלפי מעלה. אתה רואה את נתוני ההבטלה בארצות הברית ביום שישי. לא משנה שהם שיקרו טיפה.
אבל כשאתה נכנס פנימה, לאתר, רגע, רגע, של האתר של הפד, הרי לפד יש 12 שלוחות, השלוחה באטלנטה מפרסמת אחת לשבוע את התחזית של הפד לעניין של ה-GDP, של הצמיחה בארצות הברית. הנתון ביום שישי שהם פרסמו עומד על מינוס 35%, זאת תהיה הצמיחה בארצות הברית ברבעון השני. הבורסה דפת השמיים. למה? הבורסה דפת. למה? כי הממשל שם מזרים כסף, והוא בעצמו, בדרך עקיפה, קונה אגרות חוב, קונה זה, אבל עזוב. בוא נעזוב את זה. בוא, אני ארכב לך פה כדי לדבר על מלט. נכון. זה סיפור של מלט בישראל. משרד הכלכלה קורא לאשר להטיל היטל היצף על יבוא מלט. על יבואני המלט. מה זה היטל היצף? נירה שאלה אותי. אני יודע, כמובן, אני בקיא. אני לא מאמין, אני לא מאמין. נשבע לך שישה לה. תן לו, טוב שיש בלונדינית פה שאפשר להפיל עליה את השאלה. תן לו! יאללה, יאללה. למה אתם מביאים לי את האנשים האלה? הם עושים כל הזמן בעיות. מה זה היטל היצף? תשמע, היטל היצף זה היטל בכדי לשמור על התעשייה המקומית מפני יבוא במחירי היצף. כלומר, יצרנים בחול רוצים למכור סחורה שלהם פה בישראל. לא נותנים להם. בדמפינג, במחירים נמוכים, הרבה יותר נמוך ממה שעולה לפעמים הייצור במדינת המקור, בכדי למוטט את הייצור הישראלי. אתה יודע מה נירה אומרת לי באוזן עכשיו? מה היא אומרת? מונופול. שומרים פה על המונופולים. נכון. זה בדיוק הנקודה. עכשיו, כשאתה מסתכל... זה זר לך? רגע, שנייה, ועוד על מי... רגע, שימון, על מי מנסים לשמור? על נשר. נכון. נשר שזה המונופול של המלט שהיה במדינת ישראל במשך כל השנים, אוקיי? עכשיו, מי הבעלים היום של נשר? מי הבעלים? לן בלווטניק. בלווטניק? הוא גם הבעלים של ערוץ 13, נכון? אוקיי. אני לא טועה, נכון? לא טועה. יפה. עכשיו... אתה עושה לי חיבורים? אני לא עושה לך חיבורים. אתה עושה לי חיבורים? אני מביא לך עובדות. מי שלא מכיר אותך... רגע, רגע. דו לכם הולצמן, הוא בחור מאוד מתוחכם. רגע, שנייה. עכשיו... אתה רומז לקיצוצים בין ערוץ 13? לא, אבל אני אומר דבר אחד. כשאתה מקבל את האינפורמציה היום בכתבה שהתפרסמה בדמרקר, אוקיי? על זה שהממונה, זה שאחראי בעצם, שממליץ ופתח בחקירה, אוקיי? בכדי להגיד אם צריך להטיל לטל הצף או לא צריך להטיל לטל הצף, אוקיי? גם לא מדייק בנתונים. הוא טוען בדוח שלו שנשר לא חילקו כבר 3 שנים דיווידנדים, ואני אומר לך שהדוחות הכספיים של נשר הרי מפורסמים. למה? ברור. כחברת האם גייסה אגרות חוב, אוקיי? למוסדים, עכשיו... אז כן חילקו דיווידנדים? בדי, חילקו מיליארד שקל ב3 שנים. מי טוען שהם לא חילקו? הממונה. כי הוא רוצה לעזור להם כאילו. ברור. עכשיו, הוא בא וטוען גם... אז הוא משקר! אני לא אומר שהוא משקר. לא, אני לא אומר שהוא משקר. דודו הולצמן! אני אומר לפי הכתבה. אם הממונה... מה שכתוב? רגע! אם הממונה לפי הכתבה אומר שלא חילקו דיווידנדים, וכן חילקו דיווידנדים... נירה, תעזרי לי, איך קוראים לזה? אין מילה אחרת, הוא מבלף. מבלף, תודה רבה! חילקו דיווידנדים מיליארד שקל, אוקיי? אחד. אחד. הוא טוען שהחברה הזאת צריכה להישאר ברווחיות, לדאוג שהיא תהיה ברווחיות של 8%. תגיד, אלעל, למה מדינת ישראל לא באה ודואגת לאלעל שתהיה ברווחיות של 8%? תגיד לי אתה. תאמין לי, אני ואתה, וניקח אותה איתנו את הבלונדינית. רגע, אני מוכן להקים איתך ואיתה איזה חברה שאתה רוצה, שמבטיחה לי 8% רווח אחרי הוצאות. חותם לך עכשיו. בטח שאתה חותם לי. אבל המדינה צריכה להגן על נשר שהיא תרוויח 8%. אתה יודע כמה מרוויח המנכ״ל של נשר? כמה מרוויח היושב ראש? הרי זה מפורסם. דודו, אתה בכל הצופים, אני קורא... אבל זה הנקודה. רגע, הם מרוויחים, הם מרוויחים. לא שומעים פה כלום. אבל הם מרוויחים. איזה מאומן. יום העצמאות, חברים. מה זה אומר? אבל אחרי כל הקושיות האלה, מה השורה התחתונה? זה מה שאני... שורה התחתונה, ההמלצה שלא להטיל. רגע. אבל ישנה ועדה שהייתה אמורה להתכנס מחר, לקבל את ההמלצה שלו. משרד האוצר, גם שחקן בסיפור הזה, וגם רשות ה... רשות התחרות, מה שהיה בעבר הממונה על ההסבלים. רגע. דודו, אני חייב לסיים, אתה מכיר את זה. אני יכול להגיד לך שנייה. מדוח של משרד התחרות, חד וחלק קוראים את ההחלטה של הממונה, ואומרים מה פתאום לא להטיל, ומנפקים למה לא להטיל. דודו, מה דעתך? דעתי? מה קורה פה? יש פה, תקשיב, יש פה מכתף, שהולך לטובת גוף מסוים, שאתה תעשה את כל ההקשרים איך שאתה רוצה. זה הכל. חבל שלא תבוא, למה? בוא נביא את דני תעלה פה. בוא נביא את מנכ״ל משרד... הוא היה אצלנו פה, מנכ״ל משרד הכלכלה. אתה זוכר ששאלתי אותו את השאלה, והוא נעלם דום. בוא נביא את שר הכלכלה. למה?
שאר הגופים אומרים, לא צריך להתל. בוא נביא אותם. מוסי תפנה שלה למשרד הכלכלה. בוא נביא אותם, כן. והם אומרים גם שאותם יבואנים עוברים על החוקים של מדינת ישראל. אז הכתב אומר להם, אוקיי, תביאו לי את החוקים. אני מקבל. אומרים, דודו, אין תגובה, לא מה. דודו אלצן, מבקשים לך שתנשום. כן. קח נשימה עמוקה. נירה, גם את. גם את. אנחנו נצא לפרסומות. אתם לא הולכים לשום מקום, אתם מחכים. כמה זה? 2.5 דקות אנחנו פה. להתראות. ערב טוב לדוקטור יחיאל הררי. ערב טוב, שלום שמעון, שלום נירה. סופר ומרצה בתחום הקבלה. מה שלומך? ברוך השם. אנחנו רוצים לדבר על ל"ג בעומר, ובקשר של זוגיות, רשב"י וזוגיות, כן? אבל לפני זה אני רוצה לשאול אותך שאלה שמעניינת אותי. בשמחה. האם זה נכון שהעולם המקראי היה יותר מיסטי מהעולם הרבני המדרשי, ובעקבותיו היהדות בגולה, בעיקר באירופה? אני חושב שתמיד אפשר היה למצוא, הרי היסטוריה היא תמיד תלוית פרספקטיבה. תמיד בהיסטוריה של העם היהודי היית רואה את שני הרבדים האלה הולכים ביחד. אולי אני אעביר את זה, נשור את הדברים ביחד, כדי שזה ישתלב לנו. הבעל שם טוב, שזה כבר, אנחנו מדברים על עולם החסידות לפני 250-300 שנה, שואל, למה קוראים לתורת הנסתר, תורת הנסתר, תורת הסוד? יש שני אירועים מרכזיים בל"ג בעומר. אחד, זה סיום המגפה, ש24,000 תלמידי רבי עקיבא הפסיקו למות, והוא שינס מותנה והתחיל מההתחלה להקים מחדש את כל עולם היהדות. זה אירוע אחד, והאירוע השני זה הסתלקותו של רבי שמעון בר יוחאי, רשב"י, שמביא עד היום למעלה, שנה לא, אבל מביא למעלה מחצי מיליון בני אדם בל"ג בעומר, המקום הכי מתויר אחרי הכותל. והשאלה הגדולה ששואל הבעל שם טוב, למה קוראים לתורת הסוד, תורת הסוד? מה כל כך סודי בה? מה, החביאו את הכתבים? אני עונה לך ככה בדרך, החביאו את הכתבים? לא, לא החביאו את הכתבים. לא היה איזה ארון סתרים שהגבאי בבתי הכנסיות היה נועל את הארון ואי אפשר היה למצוא את הכתבים. אז שואל הבעל שם טוב, אז למה קוראים לזה תורת הסוד? מה הסוד? מה נסתר? מה הקטע? אז הוא אומר, אולי יכולת להגיד שאנשים קראו בכתבים ולא הבינו. הוא אומר, את זה אפשר גם להגיד על מי שלא מבין גמרא ומשניות, מה קוראים לו? קוראים לו בור, כי הוא לא מבין. זאת אומרת, מה הסוד של תורת הסוד? שאתה חייב להטמיע את הדברים בתוך החיים שלך, שאתה חייב לחיות אותם באמת, שאתה חייב להתרגש מהם, שאתה חייב לדבוק בהם. הוא אומר, בלי דבקות. מי אמר את זה? מי אומר את הדבר הזה? הבעל שם טוב, שאולי המפרש, השאלה הגדולה שלנו היא מה התרומה של ל"ג בעומר לחיים המודרניים ולזמננו. והבעל שם טוב אומר, זה לא יעבוד. אם אתה לומד קבלה וחסידות ככה, כמו, אתה יודע, פרצופים, ואתה לא מוריד את זה לתוך החיים שלך, אתה לא דבק בזה, אתה לא מנסה להרגיש בזה, אתה לא מנסה שזה ישפיע על המידות שלך, וזו מילת הקסם כאן, התקללות המידות, שזה ישפיע לך על העולם הרגשי שלך, שהעולם הרגשי שלך ישתנה, אם זה לא משפיע לך על העולם הרגשי, לא עשית שום דבר. וזו הדרך היחידה באמת להבין את ספרות הקבלה והחסידות. עכשיו קצת זוגיות. אתה יודע, ל"ג בעומר זה חג הזוגיות, חג הנישואים, כי אסרו נישואים במשך 33 ימים, עכשיו מתירים אותם מחדש, וכולם רצים להתחתן, ויש איזה, כל ספרות הקבלה עוסקת בזכר ונקבה, בין בני זוג. זה הדרך הטובה ביותר להבין את הקשר של האדם עם בוראו, זה על ידי הקשר שלו עם בת זוגו. בלי, זה לא משל פשוט, זה משל מורכב. ואחד הדברים המרכזיים שאומר לנו רבי עקיבא, הוא אומר, איש ואישה זכו שכינה ביניהם, לא זכו, אש אוכלת אותם, ואש, אש אוכלתן, אש זה דימוי מאוד משמעותי שחוזר שוב ושוב בתורת הסוד, פנימיות התורה, התורה עצמה נמשלת לאש, כי השם אלוקיך אש אוכלהו, ולמה, מה זה אש? אש יכולה לשרוף הכל. האדמו"ר הזקן אומר שאש זה כמו גאווה וכעס, כשאתה מכניס את זה, אתה יותר מדי, אני במרכז, אתה יכול לשרוף כל דבר. וזכו מנגד זה מלשון זכות, זה מלשון זיכוך המידות שלי, שאני עובד על עצמי, עובד על מידת הכעס ועל העצבות. וזה הסוד בעצם, אני חושב, של כל עבודה. אתה יודע, אחת השאלות, אם אנחנו יכולים לקשור את מה שאמרנו עד עכשיו, איך זה יכול להיות? דוקטור הררי, אנחנו יכולים להמשיך עוד הרבה זמן, אבל פשוט אנחנו מתקרבים לחדשות, אנחנו חייבים לסיים. פעם באה אני אתן לך יותר זמן. תודה רבה. תודה רבה, ולג בעומר שמח, מלא פנימיות. דודו אולצמן, נירה שטנדלר, תודה רבה לכם, אנחנו סיימנו. אחרינו, אמיר איבגי, אני רואה שאין לי פרומטר, אז אני אגיד לכם באופן כללי, חשבתי שזה ירוץ ויעלה. אמיר איבגי, אני אגיד, אמיר איבגי אחרינו, חדשות, אני עכשיו מפנה לכתבה
שינון מגל ואני עשינו בהר מירון. הלכנו לבקר את רשב"י. היה מאוד מעניין לדעתי. תראו.